רע"ש א' סעיף י"ג. הסעיף שלנו עוסק בעניין רדיעת דבש מהכוורת. נלמד בעזרת השם שחז"ל החשיבו את הכוורת כמקום גידולו של הדבש. ממילא, כאשר הוא רודה את הדבש מתוך הכוורת, נחשב הדבר כטוילש מדרבונון. מדרבונון נחשב הדבר כמו שהוא תולש ועוקר פרי מהאילן. חז"ל החשיבו את הכוורת כמקום גידולו של הדבש. אלא אם כן, מדובר שחלות הדבש כבר נעקרו מבעוד יום מהכוורת, או שחלות הדבש התרסקו, אף על פי שהם לא נעקרו מהכוורת, שאז מכיוון שהדבש זב מאליו, אין איסור ברדיעה שלו. נקרא את הסעיף בפנים. אומר השולחון אורך, אסור לרדות חלות דבש מהכוורת. אומר המשנה ברורה על המקום, היינו אפילו לא ירצה לברור הדבש מן השעווה, וזה הוא בכלל מפרק, הוא לא מפרק ומפריד בין הדבש לשעווה. בכל זאת, עצם זה שהוא רודה את הדבש מהכוורת, יש בזה איסור. מה האיסור? אומר המשתבר בסעיף קטן מז, כי מקום גידול הדבש הוא בכוורת, וחשבו חכמים כמחובר. חז"ל התייחסו לכוורת כמקום גידולו של הדבש, וממילא כאשר הוא רודה את הדבש, זה כמו שהוא עוקר את הפרי ממוקו עם, עם גידולו. אלא אם כן, אלא אם נתלשו מבעוד יום, או שנתרסקו מבעוד יום והדבש צף בכוורת, שאז מותר לרדותו בשבת, אומר הרמו. מסביר המשנה ברורה, אלא אם כן נתלשו מבעוד יום, היינו. שהחלות נתלשו ממקום חיבורם בכוורת, ומונחים כך בתוכה. וממילא, מכיוון שהחלות נתלשו מהכוורת, לא שייך עליהם שם מחובר. על כן יכול לרדותם מהכוורת, כדי לאכול הדבש הדבוק על גבה מסביב. למה? כי הם כבר נתלשו. נתלשו הם לא מחוברים. מכיוון שחלות הדבש נתלשו מהכוורת, הוא יכול לרדות מתוכם את הדבש. אבל מכל מקום אסור לרסקם ולהוציא הדבש מן השעווה, וזהו בכלל מפרק. האופן נוסף, האופן הנוסף שמותר לרדות את הדבש באופן שיתרסקו מבעוד יום. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן מט, היינו שריסקם להחלות ועדיין החלות מחוברים בכוורת, אלא שהדבש זב מהם בשבת על ידי ריסוקן. מותר לי כך זה הדבש הצף, דתו אין שייך לה הכוורת? אבל אסור לרדות החלות גופה, כיוון שעדיין מחוברים בבקוורת. כאשר חלות הדבש התרסקו, והדבש צף מהם, את הדבש מותר לרדות, אבל את החלות עצמם אסור לרדות כי הם עדיין מחוברים. הדבש מותר כי הוא צף. הוא צף, אז אין בו משום רדיעה, הוא כבר לא מחובר. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף יד, סעיף יד. עוסק בעניין לישה בשבת. אחת מלמטס טס אובויס מלוך אויס זה מלאכס לאש. הגדרת מלאכת לאש שהוא מדביק חלקים שונים. אם מדובר בקמח, הוא לוקח את גרגירי הקמח, שופך עליהם מים והוא מדבק אותם שיהיו גוף אחד, שיהיו עיסה אחת. זה ההגדרה, זאת ההגדרה של מלאכס לאש. יש מחלוקת גדולה בגמרא בין רבי לרבי יויסיבא רבי יהודה האם בשפיכת המים כבר מתחייבים משום מלאכת לאש או רק כאשר הוא מגבל את הקמח עם המים והופך אותם לעיסה אחת? דת רבי שכבר משעת שפיכת המים לתוך הקמח חייבים על זה משום מלאכת לאש שפיכת המים לבדה מחייבת משום מלאכת לאש גם אם הוא לא גיבל עדיין רבי יויסיבא רבי יהודה חולק רבי יוסי באבידה סובר, אינו חייב עד שיגבל. רק הגיבול, רק בגיבול חייבים משום מלאכסל. מחלוקת אחת. מחלוקת שנייה, בדברים כאלה שהם לאו בני גיבול, יש דברים שהם לא מתגבלים להיות עיסה אחת. לפי הרמב״ם, דבר שהוא לאו בר גיבול לא חייבים עליו. הרבה חולקים עליו וסוברים שלא, שדבר שהוא לאו בר גיבול, אז הגיבול שלו הוא בשפיכת המים. בשפיכת המים כבר הוא מתחייב משום מלאכס אסלש. עם ההקדמה הזאת נבוא ונקרא את הסעיף. אין מגבלים קמח קלי הרבה, שמא יבוא ללוש קמח שאינו קלי. נקרא דברי המשתבורי, את דברי המשנבורא, את ההקדמה שהזכרנו קודם, נקרא את דברי המשנבורא, אחר כך נקרא את הסעיף. קודם שנבוא לדברי השלוח הנוח נבער קצת עניין לישה. לישה היא אחת מל"ט אבות מלאכה, ואיננו דווקא על ידי מים. דהו הדין בדבש ושומן אבז וכל מיני משקה שנילוש ונדבק על ידם. כל איכה שהוא מדבק חלקים נפרדים על ידי מים, על ידי דבש, על ידי שומן, תמיד הוא חייב על זה משום מלכה סלש. הנה, בעניין לישה יש בגמרא, אם אחד נתן קמח ואחד נותן מים, האחרון חייב. זה שנתן את המים חייב, אף על פי שעדיין אין כאן לישה. נתינת המים לבד חייבים עליה משום מלאכס אסלש לפי רבי. רבי יויסיבא רבי יהודה, אם הרי אינו חייב עד שיגבל, רק הגיבול מחייב משום מלאכס אסלש, נתינת המים לבדה אינה מחייבת משום מלאכס אסלש. ופסקו רוב הפוסקים כרבי יויסיבא רבי יהודה, שמה שרק הגיבול מחייב ולא נתינת המים. נתינת המים לתוך הקמח זה שום דבר. אך דעת בעל הטרומה וסייעתו היא לפסוק כרבי. ועל ידי נתינת מים נקרא גיבול וכל זה בקמח או עפר ותית וכל הדק דו בר גיבול עכשיו משניבור עובר למחלוקת נוספת שיש האם בדבר שהוא לאו בר גיבול לא חייבים עליו משום מלאכס סלאש או שאדרבה בדבר שהוא לאו בר גיבול הוא חמור יותר שכבר נתינת המים מחייבת כי הרי אין כאן גיבול נוסף בדבר דו לאו בר גיבול כגון אפר, חול הגס דעת הרמב״ם וסיאטוי דאפינגים לא פטרו מחטאת ורק איסורי איקה אבל דעת הרבה ראשונים להפך דבדבר דלאו בר גיבול אף לרבי יויסי בר רבי יהודה שסובר שנתינת המים לא מחייבת משום לש בדבר שהוא לאו בר גיבול גם הוא מודה שנתינת המים לבדה כבר מחייבת משום מלכת לש כי אין כאן נישה אחרת הוא הרי לאו בר גיבול אף, <אף> לרבי יוסי ברבי <אף> יהודה לא הבוי גיבול, ומי שנתן בו מים חייב, דזהו גיבולו. עכשיו עם ההקדמה הזאת, נקרא את דברי השולחון נורך. אין מגבלים קמח קלי הרבה. המשתבר מסביר שקמח קלי זה דבר כזה שהוא לאו בר גיבול. השולחון נורך הולך בשיטת הרמב״ם, שדבר שהוא לאו בר גיבול, לא חייבים עליו משום לש בנתינת המים. בנתינת המים, בדבר שהוא לאו בר גיבול, לא חייבים משום מלאכת לש. האיסור... בלישת, האיסור בנתינת מים על קמח קלי זה מדרבונון. גזירה שמא יבוא ללוש קמח שאינו קלי. גזירה שמא יבוא ללוש דבר כזה שהוא בר גיבול. זה מה שהשולחון אורך אומר? אין מגבלים, דהיינו לא שופכים מים על גבי קמח קמח הוא לאו בר גיבול. למה? מדרבונון. גזירה שמא יבוא ללוש קמח שאינו קלי. זה מה שהמשתבר אומר כאן, אני אקרא, בסעיף קטן נ"ב. כל זה הסעיף הוא לשון הרמב״ם, וסבירה לי דקמח קלי לאו בר גיבולו, ודבר דלאו בר גיבול אינו חייב אף כשגיבלו, הוא לאו בר גיבול, ואינו אסור אלא מדרבנן, שמא יבוא ללוש קמח שאינו קלי. בכל זאת, הוא מותר לגבל את הכלי מעט מעט. קמח קלי. שהאיסור בלישה שלו הוא רק מדרבונון. אפשר בשבת ללוש אותו, אפשר בשבת לשפוך עליו מים בשינוי. מה השינוי? מעט-מעט. לא כמות מרובה, כמות מועטת. אומר המשנה ברור, אפילו לפי הפוסקים שחולקים על הרמב״ם וסוברים, שדבר שהוא לאו בר גיבול, הוא חמור יותר, וכבר בנתינת המים חייבים עליו משום לש. גם הם מודים ששינוי מעט-מעט יועיל, גם לפי שיטתם, שינוי של מעט-מעט יועיל. אם הוא לא עושה הרבה אלא מעט, זה מועיל. מה כאן השינוי במעט-מעט? אבי יש לו צעד שמעט-מעט זה דרך אכיל. כיוון שהוא עושה את זה בשעת אכילה, אומר אבי אם הוא עושה את זה בשעת אכילה, אז זה חלק מהאכילה שלו. ולכן נדינו שזה מותר, על ידי שינוי של מעט-מעט, גם לפי אלה שאומרים, שבדבר שהוא לאו בר גיבול, נתינת המים מחייבת משום מלאכס לש.